טבריזי הוא השופט הראשי היום כאן, דני קרסיקו ודביר שמעון הם שעוזרים לו על העקבים, אלי חכמון הוא השופט הרביעי היום כאן בווינטר. וכאשר אנחנו מדברים על משחק של הכוח כאן בווינטר במגרשה הביתי, אז שימו לב, העונה במסגרת ליגת העל, הכוח ניצחה רק בשלושה משחקים שנערכו כאן במגרש הזה, וזה בהחלט מאזן דל מאוד. סך הכל 16 משחקי בית, שלושה ניצחונות בלבד. אחי נצרת, למשל, במשחקי החוץ שלה בליגה הלאומית, בשמונה משחקים היא לא הפסידה, ניצחה בארבעה, ארבעה סיימה בטייקו, וכאמור, טייקו מעלה את אחי נצרת לליגת העל. לפני שנה אחת, בעצם בעונה שעברה, כאשר הכוח עדיין הייתה בלאומית, שתי הקבוצות נפגשו כאן במגרש הזה, והכוח ניצחה 1-0, והיום יש בהרכב של הכוח לא פחות מחמישה שחקנים ששיחקו באותו משחק, ובהרכב של אחי נצרת שלושה בלבד, והתוצאה הזו של 1-0, כמובן, אם השחקנים של הכוח ישכפלו אותה היום, תשאיר את הקבוצה בליגת העל. כל ארוך מוכן כאן לשריקת הפתיחה של איתן טבריזי. הכוח בסגון צהוב תוקפת את השער שמשמאל, כאשר דודו דהן כאמור עשה שני שינויים ב-11 שלו בהשוואה ל-11 שפתחו בעילות במשחק הראשון שהיה ביום שלישי. עידן ויצמן בקישור במקומו של גל לוי המוצהב, ובעמדת המגן השמאלי בני חדד שנכנס כמחליף ביום שלישי במקומו של פונטרומולי שמתחיל היום את המשחק על הספסל. מנגד, אצל אלי מחבוד פותחים אותם 11 שהתחילו ביום שלישי. כן, ובהכוח אנחנו רואים רק שינוי אחד קטנטן, מייקל טוקורה אף מעט קדימה, רק שני קשרים אחוריים, ועומד מערך של 4-2-4 שטוקורה משחק קרוב לבדה, שנועפור שמאלה, נועפור שמאלה ועומר רפס ימינה, ארבעה שחקנים קדמיים, פיזיים, גבוהים, משחק ראש כבר אמרנו. עכשיו אנחנו רק רוצים לסגור את סיפור הגידופים של דודו דהן לעבר המגן שלו איתן טיבי במשחק שהיה ביום שלישי, גידופים שנקלטו היטב במצלמה שלנו וגם במיקרופון שלנו. אם כן, למחרת בבוקר דהן מתקשר לטיבי ומתנצל באוזניו על כך שגידף אותו במהלך המשחק. אנחנו עם כדור החוץ הזה לאחי נצרת. ארוש, מי שבישל את שער היתרון של אחי. איתן טיבי עם כדור החוץ של הכוח על הקו שלו, רפס, גם טוקורה שם, הכדור הולך לעבר טוקורה. לא, רפס משאיר את זה לטוקורה, תנועה טובה של טוקורה, נאופור מקבל את הכדור, אבל עדיה עכשיו משחרר את ההגנה של אחי נצרת. אני שם מתחילים להתחמם בין אנטויה לבין ברק בדש, כאשר ג'ידה הוא שנזהק שם להרגיע את אנטויה. כוח מביאים הרבה פיזיות מהשנייה הראשונה, אבל מאיר, נצרת תואה שהיא נותנת מהשנייה הראשונה, רואים שהיא מאוד מאוד לחוצה. לפעמים שאתה צריך טקו זה יותר מלחיץ אותה מאשר אתה צריך ניצחון. את הכוח, הכוח נראית הרבה יותר רגועה. נצרת תואה בכך שהיא מסרקת מאוד מאוד נסוג מהשנייה הראשונה. ראינו את הכוח מנסה ללחוץ כמה שיותר מהר בחלק הקדמי את הבלמים של נצרת. חודדה עם הכדור הארוך הזה שחלף מעל ראשו של ג'ידה.
שקאי נגד ג'ידה שדוחף שם. אביב חדד עם הכדור הארוך, חדש מגיע לכדור הזה, שם פגיעה של תוקורה באלמדון. נדמה לי שהכניסה הזו מחייבת כרטיס צהוב לשחקן של הכוח. שוב תבריזי צריך להרגיע שם את הניצים. תוקורה שולח רגל קדימה בעבירה שלעיתים מחייבת כרטיס צהוב, אבל הנקודה המשמעותית היא, דיברנו על כך שדודו דני יבוא ויעשה איזשהו שינוי, הוא זוכר כמה משחק הגובה לא צלח במשחק הקודם, בעיקר בזכותו של חודדה, אז לצידו של בדש, אל מול חודדה ויקירשינה, יש גם את מייקל תוקורה על מטר 92 שלו, על מטר 92 שלו, לנצרת מהדקה הראשונה רואים שקשה מאוד היום. שמת לב מה תבריזי עכשיו עשה? תבריזי החליט לבד לעשות את ההבחנה למצבו של אלמדון, הוא פשוט גירש משם את אנשי העזרה הראשונה של הפינת סרט כדי לחדש את המשחק במהירות. זהו סילבס, הוא נעצר אצל טיבי, שוב כדור ארוך, שינה מגיע ראשון, זהו תוקורה ברקת איתו. תראו כמה שבני חדד שם חופשי, נעופור ברחבה, גם בדש, אבל הכדור של חדד בחוץ. חדד מחפש רק התקפה מהשנייה הראשונה, ג'ידה ממוקם בצד ימין, במיוחד כדי לרדת עם בני חדד. עכשיו אנחנו רואים את תוקורה מארגן את המשחק, ג'ידה מגיע באיחור, ואם בני חדד מכניס את הכדור הזה כמו שצריך, יש לו ארבעה שחקנים של עמידר בתור הרחבה. בעצם כבר בדקות הראשונות כאן אנחנו רואים שאין שינוי במתכון המשחק של דודו דהן. מיד אנחנו רואים בפתיחה את הכדורים הארוכים, אין הנעת כדור במרכז השדה, מעבר מהיר של הכדור מהחלק האחורי לחלק הקדמי. בהחלט, אין שינוי במגמה, אבל יש שינוי בפרסונות. וברגע שיש כבר רביעה קדמית אל מול הרביעה של נצרת, והרביעי הוא תוקורה כבר הקומה, יהיה הרבה יותר קל לבדש, שפסיד כל כך הרבה כדורים בראש לחודדה, לנצח בכדורים האלה. ברגעים האלה חודדה עם בדש, תוקורה יקבל את הכדור או מול שינה או מול ברקת, לפחות במשחק הגובה הוא ינצח אותם, אבל הנוכחות בתוך הרחבת ה-16 היא גדולה. עד עם הכדור הארוך הזה, עד חדד, סילבס מגיע, איילי שם, נתקל בראש. רק כדאי לציין שבמצב העניינים הזה, כאשר התוצאה 0-0, הכוח יורדת, ואחי נצרת עולה. ג'ידה ינסה להגיע לכדור, בני חדד איתו. של אחי נצרת במשחק ביום שלישי. סילבס מסתבך שם, ראש הראש לפני בדש, אני חדד עם ההרחקה הזו. זה של אחי נצרת, העניק עדות מצוין ביום שלישי לקבוצה שלו באילות. גם עכשיו כאן בדקות הראשונות אפשר לשמוע אותו היטב. עדיה עם כדור החוץ, זה מגיע לסילבס. פור עוצר אותו. יש לנו גם את אנטויה, גם את האילי, גם את ג'ידה בתוך הרחבה של ברק ויסוקר, שוער הכוח, ועדיה עם כדור החוץ הארוך הזה
עד הראש של חדד. סילבס. קרן. סילבס הרבה יותר קל היום, מאיר, מהמשחק הקודם, וזה נובע מהעובדה שטוקורה איננו בעמדת הקשר האחורי. אמנם להכוח יש שני קשרים אחוריים, אבל זה שניים שאף אחד מהם לא נצמד אישית לסילבס, לכן סילבס בדקות הראשונות נוגע הרבה יותר בכדור. יש השחקנים של האחי נצרת שם ברחבה של הכוח, ההרחקה של ויצמן, ולא מגיע לארוש. בתוך הדקה העשירית כאן בווינטר, 0-0, כוח עמידה רמת גן מול מכבי אחי נצרת. אורקשטן ועוזרו משה סיני, גם חזי מגן, הבעלים של בני יהודה, עם מנכ"ל הקבוצה משה דמיו, באו לראות את המפגש המסקרן הזה. ריזי שורט לעבירה. טיבי עם ההגבהה הזו, הוא גילח את הראש של שינה. עדיה ברקת, יאוין טויה, הלחץ של פור. עדיה האלי על ראש, זה הכדור הארוך של אביב חדד, לא מדויק, עד שלום מחנוכה. ברקת מלט את הכדור הזה מתוקורה. פעם השריקה של דבריזי נגד סילבס, והכניסה הזו בויצמן. משאיר את הכדור לויצמן, הנה יוצא לו עוד כדור ארוך שמגיע לבדש. חודדה איתו, נאופור שם בתוך הרחבה, בדש מסתבך. זה הכדור של אחי נצרת, ולמה הוא לא שחרר את הכדור יותר מוקדם? בהחלט, במיוחד לאור העובדה שיש לו עוד שחקן אחד מהמשחק הקודם בתור רבת ה-16, אבל הסיפור של הסגירה הזאת הוא דווקא ארוש, המגן השמאלי, הצעיר, החיפאי, שבא ועושה דאבל אפ יפה מאוד. בכלל, ההגנה של נצרת התגלתה לנו במשחק הקודם באמת כחוליית הגנה, גם גיא לוזון יודע את זה, כי הוא מעריך חוליות הגנה, חוליית הגנה מאוד מאוד מסודרת, שאם הקבוצה הזאת עולה לליגת העל, דווקא באזור הזה אולי לא כדאי לגעת. מחבוד, המאמן השלישי העונה של אחי נצרת, ובעצם זו הקדנציה השלישית שלו בקבוצה הזו, אחרי שאת העונה הזו הוא החל בהפועל פתח תקווה. נגד אנטויה, רפס מגיע לכדור הזה, חודד השם ארוש, כדור של ויצמן, חדד פותח לו בצד שמאל, חדד פנוי, תוקורה ברחבה, גם נאופור, גם רפס. זהו נאופור, מצליח להשתחרר, אלמדון עודף, תוקורה, עוד עדיפה של אלמדון, הזדמנות כפולה של הכוח עמידה רמת גן, אבל פעמיים היה שם אלמדון במקום.